קרה לכם שמצאתם את השיר המושלם לסרטון, אבל כשהכנסתם אותו לטיימליין, הוא לא היה ארוך מספיק? אתה נכנס לפאניקה ומתחיל לחבר כל מיני קטעים מהשיר אחד בתוך השני, ומנסה למצוא פתרון או דרך כדי שהשיר יספיק לך עד סוף הסרטון במשך שעות? זה בדיוק מה שקרה לי היום. גיליתי שפרימייר החביאו כלי שנקרא רמיקס טול, וכל מה שצריך זה למשוך לשכבה של השיר עד סוף הסרטון, ובום, סיימתי. רוצים לדעת לערוך? תעקבו אחריי.